איזה רגוע. מי לא צילמתי? מה? הנה, אני מצלם אותך להוליווד ברגע זה. תגידי משהו חשוב. תגידי משהו עם משמעות לחיים. משהו שישאר עם דורות לעולם. נו תעשה. תתפשטי, כן, בדיוק. איזה יופי. יופי, תראו מה, זה אפילו מקרב. מה יש להם פה? איזה מגניב. וואלה, תפסתם ראש פה, חבל על הזמן. תראה שהם מקרר של ספרינג. מה יש לאכול? יש סטייקים? יש איזה סטייקים, יש עשרה. תראה את הציפורים שם. אבא שלי כמו דורפין אני.